הגודלים באוויר, אנחנו מתחילים את מקצה מספר 15 בעוד 3, 2, 1, אקשן! אנחנו מתחילים את המקצה עם טלאופ, ספייק מרק, ניסיון לספייק מרק, אני לא רואה מכאן אם זה עבד או לא, תודות לבלק טייר שמאוד אוהבים במבה. אנחנו נכנסים לשלב הידני. סימפל עם וואי כבר הולכים לאסוף את הפיקסלים הראשונים שלהם לשלב הטלאופ. מקניקל פיקלס במאמצי איסוף של פיקסל ירוק, אקליפס במאמצי פריקה של פיקסל סגול, ויש להם את זה. בלייק טאר טייגרס עם שני פיקסלים על הבקטרופ. הם כבר אוספים שני פיקסלים נוספים, נראה שהם תפסו שלושה, הם ינסו להוציא אחד מהם, הם הוציאו שניים, הם תפסו שיהיו שלושה. אקליפס עם פיקסל לבן על הלוח. מקניקל פיקלס עדיין מתקשים לאסוף את הפיקסל הירוק שישלים להם את הפסיפס. מקניקל פיקלס מפילים הרבה פיקסלים אל המחסן. בלק טייגרס עם שני פיקסלים על הבקדרופ, בינתיים נראה שסימפל עם וואי כמובן נתקעים קצת. אקליפס מנסים לערום מחדש את כל הפיקסלים מהמחסן אל הלוח. סימפל, השתחררו! הם יוצאים, הם רוצים לשים את הפיקסל שלהם, הם שמו אותו על הבק... פיקסל צהוב אחד על הלוח, פיקסל לבן שני על הלוח. בינתיים, בלק טייגר סימפל עם עוד שני פיקסלים. בינתיים, בלק טייגרס עם מטוס שנוחת בתוך מקניקל פיק 9 שניות. סימפל, סימפל באוויר וגם בלק טייגרס באוויר. יופי של מקצה.